בוקר טוב לכולם. אני שמח להציג בפניכם תקלה. מה תקלה? שימו לב מה קורה בעולם הפרטי. בעולם הפרטי יש התקדמות מטורפת. אנחנו חווים בה כל יום, אפרופו החללית שעכשיו היא סוגיה שעומדת לנחות, שבגדול מובילים אותה יזמים פרטיים. כלומר, אם תסתכלו מה קורה ליזמות הפרטית, היא רצה קדימה במהירות מדהימה. לעומת זאת, אם תסתכלו על השלטון המקומי, עם כל הפיתוח והחברות העירוניות, שימו לב לקצב ההתפתחות האיטי. מישהו חשב על זה? אני יבוא בעשר דקות הקרובות להציג לכם את הסיבה המרכזית שבו שוק השלטון המקומי בעצם מתקדם בצורה איטית, ולאו דווקא בגלל הסוגיה האנושית או הקטע המקצועי, כי בכל המקומות האלה נמצאים אנשים מאוד מוכשרים, אבל לצערי אני אציג לכם במספר דקות בעצם את הבלם הכי גדול של הסוגיה. מדינת ישראל נחשבת למדינה מתקדמת, וכרגע דיברנו על הנושא הזה של החללית, הייטק, אבל אנחנו בבלימה מאוד חזקה, שאנחנו יודעים דבר אחד, העולם מתקדם בצורה מאוד מאוד מטורפת, ואנחנו, כשאני אומר אנחנו, אני מדבר מראש העיר עד כל הדרגים הבכירים שלו, החברות העירוניות שאני קורא להן היחידות המיוחדות, בעצם נוצר מצב שיש רצון מאוד גדול של ראשי הרשויות לקדם המון דברים. מה הסוגיה המרכזית בעצם שעוצרת אותם? סוגיית התקציב. העוגה מאוד מאוד קטנה, יש ארנונה, ארנונה מעסקים, ארנונה ממגורים, אבל בסך הכל העוגה מאוד קטנה. מה קורה? רוצים לעשות הרבה דברים, כשמגיעים לתקציב רואים שאפשר לעשות מעט, וזו הסוגיה המרכזית. עכשיו, התחומים כמובן הם מגוונים, דיור, תשתיות, חינוך, שירותים לתושב, הכל. אבל רוצים לעשות, וזו הדוגמה הכי טובה שאני יכול לתת לכם, מדינת ישראל לא מזמן הציגה תקציב של 60 מיליארד שקל לנושא תחבורה ציבורית, ומה קרה בפועל? בפועל כולם יודעים שצריך 600. ומה עושים? הפתרון הוא בעצם שיתוף פעולה בין המגזר הפרטי למגזר הציבורי. ואיך עושים אותו? יש את השיטה שכולם מכירים, PPP, שה-Public Private Partnership, שכולם מכירים אותו, שבעצם במסגרת הזאת פרויקטים, יזם פרטי, מקבל, מממן, בונה, מפעיל, ומתחזק ומחזיר את הפרויקט חזרה לעירייה. המדינה אגב עושה את זה כבר היום. כביש 6 אתם מכירים. עיר הבעדים, כביש 6, מתפילים, המתפילים שם אתם שומעים. כלומר, המדינה כבר הלכה צעד קדימה. איפה הרשויות? מישהו שמע על PPP במסגרת הרשויות? לא, לא שמענו. אני רוצה לצטט לכם ממה שנכתב דווקא על ידי מבקר המדינה בדוח ביקורת בנושא תאגידים ב-2012. תאגיד עירוני במהותו נועד לשמש מכשיר לפיתוח אורבני וליזמות עסקית בתחום הרשות המקומית, אשר מחייבת לעתים גיוס הון ושיתוף פעולה עם המגזר הפרטי, פעולות המנועות מהרשות המקומית. זה כתב מבקר המדינה. מבקר המדינה בעצם מלין על זה שבעצם יש כלי שהוא חברה עירונית שיכולים לקדם את הנושא ולעשות שיתוף פעולה עם המגזר הפרטי, ועדיין זה לא קורה. איזה פרויקטים אפשר לקדם? דיור בר השגה, כן, להשכרה, מעונות סטודנטים, דיור מוגן, חניונים ציבוריים, מרכזי ספורט, בנייני משרדים, בתי עיריות, כל הנושאים האלה יכולים להיות מקודמים היום, בתנאי שהרגולציה תאפשר את זה, ותכף אני אתייחס לרגולציה.
קודם כל מספר השיטות, אני אעבור עליהן בבריף כי זמננו קצר. יש בעצם שלוש שיטות מרכזיות, יש את ה-BOT שאנחנו מכירים, הקלאסי, יש לנו את ה-TBOT, כן, שגם התכנון נכלל בתוך ה-BOT, ויש כמובן העסקה ה-PFI, שזה העסקה הפיננסית, שהיא עסקה קלאסית, שהיא קשורה למימון ולאו דווקא לתפעול. שיתוף הפעולה בין המגזר הפרטי לציבורי, יש לו יתרונות שהן עולות על כל חלום שתחלמו, ואני תכף אתייחס לכמה, אולי לדוגמה אחת, כדי שזה ימחיש לכם עד כמה הנושא הזה הוא קריטי. קודם כל, הוא הסכם ארוך טווח, מינימום השנים הוא 20 שנה, כלומר, הרשות הציבורית נפרדת מהפרויקט ל-20 שנה. זה להעביר משאב ציבורי לגוף פרטי, שזה בעיניים בדרך כלל של הציבור, זה לא דבר שאנחנו אוהבים לעשות. עכשיו, בשיטה הזאת, בדרך כלל אנחנו נותנים את הזיכיון ליזם, כן? הוא מעורב, הוא מחזיק בפרויקט לאורך כל הדרך, והוא מקבל את ההחלטות. כמובן, יש מקרים גם שהגורם הציבורי מכניס סעיף שהוא יכול להיות מעורב בהחלטות מסוימים, קוראים לזה מניית זהב, ובדרך כלל עושים את זה כדי להגן על האינטרס הציבורי. עכשיו, יש גם שיתופי פעולה, אבל יש דבר נוסף שאני קיבלתי לא מזמן את זה, אני רואה את מנכ"ל משרד הפנים, ואני אברך אותך על הכל קורא שפרסמתם לא מזמן על הנושא הזה של ה-PPP. קודם כל, אני מצטרף לכל מילה, וזה קרה רק לפני כמה ימים. כלומר, כשאני הכנתי את המצגת, עוד לא ראיתי את הדבר הזה. הבנתי. אז רצית להפתיע אותי, אבל אני, קודם כל, אני שמח. באמת, זו הזדמנות להגיד למנכ"ל משרד הפנים, שאני חושב שזה אחד המנכ"לים המוכשרים והרציניים, שאוהב רפורמות, אוהב לשנות, אוהב לא לעמוד. אנחנו בכלל בתהליך של רפורמה בנושאים רבים, אבל באמת, עסקר... מה? לא יודע, אנחנו לא פוליטיקאים, אנחנו מדברים על אנשי מקצוע. אנחנו מדברים על אנשי מקצוע, אבל מה שאני יכול להגיד, שבאמת זה היה צעד מדהים, דיברנו באמת לפני שנה, והיום זה קורה, כלומר, קצב ההחלטות הוא קצב באמת טוב, שלדעתי, אומנם יש לנו הערות על מה שהוצאתם, אבל בדיוק זה הרעיון, כלומר, שאנחנו נעיר על השימוע הזה שאתם מקיימים, השימוע הציבורי, כדי שנוכל להתקדם, כי הנושא הזה הוא הולך להיות משהו שהוא פשוט יפתח את הארץ בצורה מהירה. עכשיו, מאחר שנשאר לי בדיוק דקה, אני רוצה להתייחס למשהו שהוא לא PPP, אלא הנושא הזה של שותפויות בין גורמים פרטיים לגורמים ציבוריים. ואני אתקח דווקא את הדוגמה של החברה שאני מנכ"ל שלה. זה קרה לפני 20 שנה. לפני 20 שנה הוחלט להקים מיזם בנושא פסולת בחברה שהיום נקראת אפת תשתיות איכות סביבה באזור של מישור רותם. היה צריך 40 מיליון שקל. כסף לחברה הכלכלית של ים המלח לא היה. הרשות המקומית לא הסכימה לשים יד בכיס, והסכימה שהנושא הזה יקרה רק אם נשיג כסף חיצוני. הלכנו לבנק לאומי, קיבלנו אפשרות ל-20 מיליון, היה צריך השקעה 40 מיליון, היה צריך 20 מיליון. לאן הולכים, אדוני המנכ״ל, לשוק אפור? אתה יודע, אנחנו לא יודעים ללכת לשוק אפור. כלומר, הדרך היחידה הייתה, ואני שמח שהיא גם הצליחה, היה אז השר הפנים, היה אופיר פינס נדמה לי, שהוא גם חתם על ההוראה, והנושא הזה של השותפות הזאת, אנחנו הצלחנו למכרז 25% מהמניות של החברה, קיבלנו 24 מיליון שקל, והחברה הזאת קמה, והיום מחזור העסקים של החברה הזאת הוא 300 מיליון שקל, וכל הרווחים שלה הולכים לטובת הציבור. כלומר, צריך גם לרענן את הנושא הזה של השותפויות, גם אם השותפויות היא מעבר ל-50%. תודה רבה.